אנחנו חושבים על משהו נפלא, לבן, צמרירי, רך, כיפי, לא לשכוח את הבולבול באמצע אם באמת הולכים לשדות. למעשה התמונה האמיתית בנושא הכותנה זו זאת, שוב מצטערת אני כאן כדי להרוס את המסיבה. 83% מהזרעים שמשמשים בתעשיית הכותנה הם זרעים שמהונדסים גנטית. עכשיו זה שהם מהונדסים גנטית זה בסדר. הבעיה שהחברה שמוכרת את הזרעים המהונדסים גנטית מוכרת גם את הריסוס המהונדס גנטית. טיפה אחת מהריסוס הזה מספיקה כדי להרוג בן אדם מבוגר. כל התהליך שאני מראה לכם כאן נקרא כותנה טבעית. 100% כותנה טבעית, הסיב של הכותנה נשאר טבעי. הוא לא הפך להיות לו. אם אתם רואים בחנות כותנה טבעית, זה מה שקיבלתם. החקלאים במדינות האלה בדרך כלל עובדים בידיים חשופות, ללא אמצעי מיגון, עובדים עם אנשים והילדים שלהם, המכלים גם מגיעים הביתה כדי לשאת בהם מים ומזון, מקרים שמסתיימים במוות מהיר. עכשיו באמת משהו שהייתי רוצה שתיקחו אתכם, אני לא מספרת לכם את כל זה כדי שתרוצו הביתה, תזרקו את כל הארון לפח, תרצו לקנות משהו, זו לא מטרה, לא צריך להפוך את העולם שלנו. שני דברים חשובים במקרה הזה, מאז שאני יודעת את כל זה, לצערי הרב, הילדה שלי לא לובשת בגדים חדשים שלא עברו כביסה. בגד שאתם מקבלות באמת לחבש אותו, אתם לא רוצות לדעת את הדרך של הבגדים האלה. ובמיוחד כשעומדים מול המדף, אני אישית, אבל שלי נורא אוהבת חולצות הכותנה של סליו עם הצווארון של הכותנה המומלנת. אז ההבדל בדרך כלל בין הכותנה האורגנית לכותנה טבעית, משהו כמו 20 שקלים, $5, €5, זה הסיבה. כאן נמצא ההבדל, לא צריך להפוך את החיים שלנו בשביל לחיות יותר טוב עם עולם האופנה. עכשיו, נושא שאני מניחה קרוב מאוד ללב של כולנו, זה, כשמדברים על אופנה, זה הנושא של מעמד האישה. אני מזהירה מראש ככה, בנושא הזה אין שחור ולבן. מעצמות טקסטיל שמביאות לזה שנשים נכנסות לשוק האופנה, נותנות להם עבודה, נותנות להם ערך, נותנות להם פרנסה. ובאמת בסין הייתה קיימת עד לפני כמה שנים מדיניות של תינוק אחד. הרבה מאוד משפחות פשוט הרגו את תינוקת בלי נקבה. על תינוקת בלי נקבה צריך לגדל אותה, לפרנס אותה, בסוף צריך לשלם עליה נדוניה. ואישה שנכנסת למעגל העבודה יכולה לשלוח משכורת הביתה. גם עובדה ככה נורא מציירת שאנחנו נורא רוצים לעצום עליה עיניים. ילד שנמכר למפעל טקסטיל, לפעמים נמכר לשם במקום להימכר לזנות. וזו העובדה העצובה ביותר במקצוע הזה, אני חושבת. וככל שמעמד הפועלים מתאגד, נשמעות קריאות העלאת רף משכורת המינימום, והמשכורת אכן עולה. נכון להיום סין היא כבר לא המקום הזול ביותר לייצר אותו. תעשיית הטקסטיל המשיכה מזמן הלאה. עכשיו, רק אני אומרת נקודה קטנה לפני שאנחנו ממשיכות הלאה עם תעשיית הטקסטיל, זה תחשבו, לצערי הרב בהתאמה אצלנו, תעשיית הטקסטיל מפה מדדה הלאה. עכשיו, אני עבדתי בעבר בדלטה, התחרתי תחתוני גברים בשביל קלווין קליין. עכשיו, כל פעם שאני אומרת את המשפט הזה מול חבורה של גברים, תמיד יש מישהו שמושך את הגומי החוצה ואומר לי, הנה, זה שלי הגומי האדום, אז הגומי הזהב היה שלי. ובאמת, הלקוח הנוסף שם היה ויקטוריה סיקרט, ובאחד הימים ויקטוריה סיקרט עצרו את ההזמנות לחצי שנה, 300 נשים בכרמיאל מהכפרים מסביב נשלחו הביתה. אז כשתעשיית הטקסטיל נודדת הלאה, החולצה הזולה שלנו עולה לנו הרבה מאוד כסף ביד השנייה מהכיס השני.